אז מה קורה במקרים? היום סרטון חדש עם בן דוד שלי. כן, אז מה קורה חברים? אני כאן עם בן דוד שלי בסרטון בערוץ שלו. הוא רצה שאני אשחק לו בטלפון, אז הוא קיבל. מה שהוא רוצה אני עושה, זה לערוץ שלו. אנחנו עובדים ביחד, אנחנו מעלים סרטונים ביחד. כן, זה יום לפלוט. אחותי גם מעלה סרטון, אז כאילו קצת התעלמו. יש לו 15... עלה לך אחוז, בוא נראה. אסי קפוקי! את יכולה... רגע, יש פה... לוי, אל תשים את הסקין הסודי שלי. כי זה סקין שאני מסתיר אפילו ממך. מכולם בעולם. שאתה מסתיר משלם כל מיני יודע. רק השם יודע מה זה. אני יכול לעשות... אז מה יקרה אם אני אראה את הסקין הסודי שלך? אני עצוב מאוד. אחי, אני אפילו אני גיליתי לי את הסקין הסודי. בוא נראה מה זה המשחק הזה. אדרר. פשוט ליפול. ניקו שיחק בזה, לא? כן. לפני כמה זמן עשיתי חברים, יוטיובר שיחק בזה, עשיתי טעות קטנה. מצאתי יוטיובר ששיחק בזה. רק היום מצאתי את זה. וואו, איזה כיף זה. איך הדודים לקראת קלה, בין השבת לקבלה. אני הכי טובה במשחק הזה. בכלל שיחקתי בזה. תכתבו דגל ישראל בגבולות. כי יום העצמאות אז. לא פרו, סליחה. שניאור, אתה לא יכול לדבר. אומייגאד. זה מתחיל להיות כבר קשה. יואו, איך אני אשרד כזה הרבה? שיחקתי בזה. יואו, זה כזה קול. כלומר, מה קול? כזה כיף. המנצח לא מפחד מדרך ארוכה. המנצח לא מפחד מדרך ארוכה. הרווחתי $10,000, לא מאמין לך. באמת? כן, על הנגלה הראשונה. מה? עשיתי, סגר, $13,000, $15,000 כמעט. יאללה. אחי, אני שיטר. וואי, הרווחתי 31,000. אחי, אני שיטר, אני עוף. שיחקתי באוויר. תסתכלו כמה כסף יש לי, לא מאמין לך. אני אוהב את הסירה הזאתי. סירת המזלות. ישראל. זה סירה יותר טובה מנינג'ה. יואו, איך זה שורד ככה? איך זה שורד כזה? יואו, לא, אני רוצה לנבל. אני נבלתי, אחי. יואו. משחק כזה. משחק כזה כיף. ראיתי אותך כאילו. או שניקו בכלל שיחק בזה במים? כן, מה יקרה? אויה, לא, יורד לי חיים. לא, נפלתי. יואו, לא, אני מת. יואו, אני חי. איך אני שרדתי את זה? אני נפלתי למטה כי... 7,000 שקל. טוב, בוא נעשה עכשיו את זה ככה. מה יקרה אם אני אבנה הכל? ריאליה, כזה יקר, לא? היי שניאור. אופה, גם עשתה. תודה שאתה מגן עליי. אתה מגן עליי. תודה שאתה מגן עליי. בוא נהפוך הכל ל3. אחי, השגת הרבה כסף מנחם. אל תגידו את המספר הזה סתם. מייגאד. אל תגידו שום מספר. למה? איזה מספר? איזה? מי אוהב פורטנייט? שיגיב סתם.
יכולים להגיד מספרים, כי זה סרטון שלנו, לא שלך. אם זה הסרטונים שלך, אתה אז שיגיד, יופי, סידרתי הכל. יופי. עכשיו הולך להיות לי סירה יותר טובה מכולם. למה יש לך 91 רובקס? זה קניתי סקין סודי. די. מה שאומר? מה יקרה אם אני אקפוץ? יו, לא. לא, אני לא נופל, לא קורה לי כלום. אוי גוד. כמה רובקס יש לך? 440? זה קולו. יאללה. אל תדאג למה אני עושה. לא! פליז. לא. מה אתה מתגלגל כמו אותי? גולי וואשני, גולי וואשני. פורטנייט או רובלוקס או ברול סטארס או מיינקראפט פורטנייט. או פיפה. מה המשחק האהוב עליכם? פורטנייט. תגיבו בתגובות. פורטנייט. איזה טים אתם? כולם יגידו רובלוקס. אחי, פורטנייט. מה המשחק הכי טרנדי לדעתכם? אני יודע אבל שזה רובלוקס, אבל... רובלוקס נראה לי המשחק הכי טרנדי בעולם. אבל יש הרבה שאוהבים גם משחקים אחרים. אבל רובלוקס זה הכי טרנדי בעולם. כמו גרואה גרדן. גרואה גרדן זה משחק לא טוב. אני טים. תכתבו גרוע גרואה גרדן. תכתבו זל סמי. לא, זה... סתם לא באמת. 25,000. לא, אומייגד, איך אני שורד אחי? קיבלת 31,000 תכתבו שקל. ילד, אחי, חבר שלכם. תכתבו את השם של חבר שלכם, שהכי אתם אוהבים. תכתבו את השם של החבר הכי טוב שלכם בתגובות. יאללה. מי שכותב באמת, מקבל לב. מי שכותב את המשחק, לא משנה, מה לרשום? מה אמרת להם? מי שכותב את השם של חבר שלו, אז הוא מקבל לב. מי שרושם את השם של החבר הכי טוב שלו מקבל לב. אתם בטח הייתם רוצים לב. אתם בטח לא קיבלתם מאף אחד לב. זה לא צחוק, אני באמת הולך לעשות את זה. בוא נראה 28, כמה קיבלתי? כמה קיבלתי בכלל? פתחתי איזה, גם לא הייתי יכול לפתוח את זה עם בא לי. טוב, בוא נשים את זה. איך אני שם את זה בכלל? תיק. אינביטורי. טוב. הנה. אומייגאד, זה כזה יפה. יאללה, עכשיו אתה עושה את זה? וואו. מה זה? זכר. תעיף אחד. יאללה. מה? אני אעשה את זה פשוט ככה אולי. צייתי עכשיו ברור. הנה, זהו. לא עובר. מה? אבל איך? אין לי מספיק כסף. זה בגלל שבזבזתי מדי הרבה. טוב, אז אני צריך להחליף לאיזה. תעזרו לי פעם אחת להציב את החדר של התינוקת. לא, אולי אני צריך את זה פשוט. אחי, אתה שורד הכי הרבה בעולם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. נו, אני הגעתי גם ללגו.
אני שרדתי פה. עכשיו עקפתי את זה. יואו, איזה כיפי. אני לא יודע אם אתם רואים את זה או לא, אבל אנחנו ב10 דקות הקלטה. שיראו את הפנים שלנו. שלנו, אבל אני משחק מהטלפון שלך, ואתה רוצה שזה יעל. אז אני אראה את הפרצוף שלך. תסתכלו, ככה הוא נראה. אם אתם לא ידעתם, למרות שגם ככה זה הפרופיל שלו. יואו. תירשמו לערוץ שלי, קוראים לו דיין. תגיד איך קוראים לו? לשלי. אבל זה עולה לערוץ שלך. תגיד איך קוראים לערוץ שלך. תראה את הפרצוף שלך, זה לא הערוץ שלי. היי. זה לא אני עושה. יום העצמאות שמח. יאללה. בוא נעצור את הסרטון. מה אתה רוצה? משחק אחר, יאללה, עוברים למשחק אחר. עוברים למשחק אחר. תחוץ פה. הוא לא רוצה שתדעו מה השם שלו, אז אני אצר את הסרטון אחר. יאללה. טוב, אז חזרנו, הפעם אנחנו משחקים בלאקי בלוק. זה הבייס של בן דוד שלי, וסתכלו את הבייס שלי. הבייס שלי זה שמה כמעט בסוף. הנה זה, תסתכלו, זה הבייס שלי, מהמשתמש שלי, מהטלפון של בן דוד שלי, והוא רוצה שזה. תסתכלו, בונקה... הגעת לסוף! יש לי פה דרקונים בתיק שלי, במשתמש שלי, יש לי מגין טנקיני, דרקונים ווידים. גם יש לי עוד כמה דברים טובים. בוא נעלה לקומה השנייה. יש לי פה, אני לא יודע איך אני אקרא לזה, אבטיח וויד, דרקון קנילוני, עוד אחד. יש לי אוסף דרקונים בקיצור. ופה למעלה יש לי אוסף של דרקונים. יש לי יותר דרקונים ממכם נראה לי אפילו. יש לי פה קומה שלמה של דרקונים. יש לי פה 8 דרקונים. לא קומה שלמה, אבל 8. כואבת לי הגב. טוב, יאללה, בוא נתחיל. תגיד, למה יש לך להגיב? לי, בטלפון שלך, כן. אין לי מושג. זה למה אני הגעת לסוף! מה, איך? יש לך מספיק מהירות, אתה צריך 216, יש לך 217. לא משנה, תיקח לי, לא אכפת. אני לא יודע כבר מה להגיד. הצלחתי. שלם, הגעתי לסוף בטלפון שלי. כן, מהטלפון שלי אני מגיע בתוך 3 שניות. אני מהמשתמש שלי אני 222 ספיד. אתה יודע, אני פעמיים ברציף. מה? בטלפון שלי הגעתי לפה איזה 20 פעמים ברציף. אוי, התחלתי. לא! שיט, אבל לא נורא. בוא נראה אם אתה מגיע לי עוד פעם. תנסה עוד פעם. בוא נראה. אני ב100%. את יודעת, טוטוטוסאורס זה הדבר הכי גרוע שם? מה? נכון, מה שהרווחתי מקודם זה הדבר הכי גרוע שם. אחי, אבל איך את מגיעה לשם? זה לא הגיוני. זה הגיוני. הנה, זה הדבר הכי גרוע שם. אין לך מזל בטלפון. אין לי מזל בכלל. אין לי מזל. למרות שיש לי מזל בברול סטארס כי אני מותיח הרבה אולטרה אגדי. הגעת עוד פעם לשם. ייי. תגיד לי מה אתה מוציא? אנחנו 14 דקות בהקלטה הזה. מצאתי את הדבר שנראה הכי גרוע שם. שזה... אני לא יודע איך לקרוא לזה, אם זה דומה ללבקה או לא. טוב, חזרתי. אל תאמינו לחברים שלי. לא, אני עצרתי את הסרטון. יצא לי דרגון קנילוני, זה כזה גרוע, אני לא צריך אותו. מה קשור? אנחנו דודים. אתה מבלי שכל אומר. שני אותי בשקט. הוא פשוט לא יודע. בזבזת רובקס על המשחק? לא בזבזתי. אז מה זה? קיבלתי. שני מנחם. מה זה אליאן? לא יודע, קיבלתי. פרימו. רגע. לא הבנתי מה אמרת. מה יקרה? לא!
קורו שזה תפס אותי בגלל שבטעות עצרתי. 3, 4 ופתחתי מצלמה. בואו פשוט. שימו כיפה. לא, כיפה הפריע לי ויצאתי אצל האיש הכי גרוע במשחק. גלאו. השני כאילו, יצא לי בלרינה קפוצ'ינה. לא רואים אותי, אבל אני לא יכול לסדר את זה. הנה. סתם, זה לא היה מטורף. אני בסוף לביא. יצא לי מגן של פורטנייט. לא! מה יצא? זה. תפס אותי. אם אתה רואה את הכי גרוע והשני הכי טוב, השני הכי גרוע, אז אל תיקח פשוט. אז פשוט תן לו להרוג אותך, זה גרוע לי. ויצא לי בולקה. מה יצא? מה יצא? תצאו לי טוב, אוי לא. מה יצא? מה יצא? יצא נראה לי בונקה בלבו. אתה בהכי הסוף? לא, יצא לי את זה אחד לפני האחרון, אבל עכשיו אני כן בסוף. תגיד לי מה אתה מקבל. יצא לי את הדבר, אני לא יודע איך לקרוא לזה. סייבר. זה לבקסטרוניטה. אתם יודעים, הדבר הזה, זה הדבר הכי טוב שיצא לי מהסוף. אחי, פשוט תקרא לדברים שאתה לא יודע איך קוראים לו, תקרא לו לבקסטרוניטה. כי זה כמו לבקסטרוניטה. כן, אני אקרא לזה אז לבקסטרוניטה. ואתה לא סוף נכון? כן. ידעתי. אלא תמוות מוות. אז זה בית? קיבלתי לבקה אבל נפלתי. אחי, גם אני נפלתי קיבלתי. בקרב, אחי, גם אני קיבלתי. הוא רדף אחריי כמו מומיה. הוא רדף אחריי כמו נוביני פצניני שהולך במסלול של הסטיל הברנות. מומיה. אחי, למה זה מראה פה למעלה? תסתכלו, פה למעלה במסלול. אוי לא! יצא לי פיסטרטלם, קרינופלה, כאילו, אחי, אני לא יודע לקרוא. טוב, אתם רואים פה כאילו, אני מנסה להראות לכם את זה. פה למעלה, במסלול, כאילו, תסתכלו שנייה שאני מגיע לסוף. תסתכלו, לא משנה, זה יסתדר, זה היה פשוט, אמר לי שאני פשוט על קצת מזל. 35 QA כסף. כמה כסף צריך? להביא את הבריביון! לפחות לך לא היה יוצא את זה, כי לי יש הרבה מזל. פליז, כדאי לי לסמן צעדי. אחי, רגע, הדבר הזה טוב לך? הדבר הזה טוב לך? לא יודע, נראה לי כן. לא. זה עשה לי. לא קיבלתי. הוא ישר תפס אותי. כואב לי השם מכמה ממתקים אני אוכל ביום אחד. מה אתה צוחק? לא יודע. פשוט לא מצחיק אותי מכמה ממתקים אני אוהב לאכול. אני מכור לשוקולד. אתה מאוהב את שוקולד או מה? לא! אני פשוט מכור לשוקולד של אומייגאד! לא יודע אם ראיתם את זה. מה זה היה רגע לביא? לא יודע. למה אתה מגיע לפה לפעמים? לא יודע. אתה לפעמים מגיע לבזוקי, הוא דומה לבנסון. למרות שאני לא יודע אם הוא באמת דומה לבנסון, כי אני לא צופה בסדרה של בנסון, ואני לא מכיר את בנסון. אתה יכול להגיד לי מי זה בכלל? בנסון, אני לא צופה בסדרה שלו. גם אני. אני חושב שאני באנשים שלנו. אני סתם המצאתי שקוראים לו בנסון, קוראים לו בזוקי. שלם, מי זה הקוף הזה? טסי. זה ביבי! זה ביבי! אחי, זה ביבי עם שיער ארוך.
מה קשור ביבי? תדעי שהתחפשתי ביום שישי, והיה מישהו שהתחפש לביבי? רגע, כמה חודש לי? 3... מה? ירד לי. איך זה ירד? נותן. אני בשוק. די, זה לא כיף. אולי פשוט נחליף מתנים. אתה רוצה להחליף? אין לי בעיה. כך. אויה. בן צאן. יצא לי לבקה סטורנו גיסותיהן קוראים לזה. תקרא לזה לבקה סטורניטה. איך זה מגעיל. מה לזה? ביבי תפס אותי. באמת, תגיד מה יצא? משהו טוב? יצא לי לא ידעתי שאתה חפן, מזל טוב. סאו 3 פעמים טוב וסאו 1. סאו זה דף אחי, איזה כיף שקיבלתי. וג'וב זה עבודה. דף עבודה. יצא לי בנסון. ביסוטקלו, יצא לי בנסון. אחי, למה אתה כל היום מגיע אליו? אני הגעתי לבנסון. אם אתה רוצה להגיע לסוף, תשאיר כך. המנצח לא מפחד. לא מפחד. ככה אני עשיתי ואז הגעתי לסוף. הגעתי לביבי. סוף סוף הגעת לסוף. יש לי משהו להטריל אותך. קיבלתי את ביבי. ראש הממשלה. אני אוהב את עצמי. אני אוהב שתתחתן. יש כמה היו סרטונים שעשיתי איתו היום מלפני איזה 20 דקות, 50 יאללה, דקות. סיימנו את הסרטון. רגע, לפני שמסיימים, תסתכל מה קיבלתי. אחי, איך הוא תפס אותי? אתם ראיתם שהוא בכלל... טוב, זה היה הסרטון היום. תשימו סאב לייק. יאללה, ביי.